והיום נדבר על רכישת נכס מעוקל ישירות מהבנק. רכישה של נכס מעוקל ישירות מהבנק הוא הליך שנקרא באנגלית for closure. הבנקים בארצות הברית מציעים למכירה בכל יום מאות נכסים. רכישת נכס מעוקל ישירות מהבנק היא האופציה הטובה והמשתלמת ביותר, אבל היא גם האופציה שהישראלים הכי נמנעים ממנה. החשש הגדול הוא מחוסר היכולת שלנו לבדוק מה אנחנו קונים, ומחוסר השליטה שלנו בתהליך הרכישה. בנוסף, רכישה מהבנק יכולה לקחת הרבה יותר זמן. אנחנו נצטרך להתמודד על כמה נכסים, והרבה פעמים נקבל תשובה שלילית. כדי לקנות נכס מעוקל, צריך סבלנות. לוקח זמן עד שזוכים בנכס. היום בשווקים מסוימים צריך להתמודד על עשרה מכרזים כדי שבסופו של דבר נזכה בנכס אחד. אבל כאן זה לא נגמר, צריך לשפץ את הנכס שגם זה לוקח זמן, ואחר כך לפרסם את הנכס להשכרה, ועד שנכנס דייר גם עובר עוד חודש, ואת כל זה נצטרך לבצע בעצמנו. לכן זו הדרך הקשה והארוכה ביותר לקנות נכס בארצות הברית. אבל זו גם הדרך המשתלמת ביותר. היתרון הראשון ברכישת נכס ישירות מהבנק הוא כמובן המחיר. נוכל לקנות נכסים במחיר נמוך משמעותית ממחירי השוק. היתרון השני הוא הרכישה במזומן, ה-cash money. המזומן משחק כאן תפקיד מרכזי והבנק מעדיף רוכשים שקונים במזומן על פני כאלה שצריכים לקחת משכנתה, שזה תהליך ארוך שיכול לעכב משמעותית את מכירת הבית, ואפילו לבטל את העסקה אם בסופו של דבר הקונה לא מקבל את המשכנתה. אחת הדרכים לחפש נכסים מעוקלים היא דרך מערכת שנקראת MLS. ה-MLS היא פלטפורמה שברוקרים מפרסמים בנכסים, אבל היא נגישה לברוקרים בלבד. מהם שלבי הרכישה שלנו? השלב הראשון בתהליך הוא ליצור קשר עם ברוקרים שמתמחים ברכישת נכסים מעוקלים. ברוקר טוב ידע לבצע סינון עבור המשקיעים שלו ולשלוח אליהם רק את הנכסים הטובים ביותר. כשאני אומר נכס טוב, אני מתכוון לנכס שמוצע במחיר טוב, נמצא בשכונה טובה ויושכר במחיר טוב. לאחר שיצרנו קשרים עם מספר ברוקרים, אנחנו נצטרך לבקש מהם שישלחו לנו נכסים מה-MLS, לאחר שנגדיר במדויק את האזור ואת הפרמטרים השונים, כגון טווח המחירים, סוג הנכס, גודל הנכס, כמות החדרים, ולאחר מכן נקבל באופן קבוע, כל יום, אימייל עם נכסים חדשים שיצאו למכירה באותו היום. לאחר שקיבלנו מספר נכסים, אנחנו נתחיל בביצוע של חקר שוק ממוקד יותר של האזור והשכונה. בחקר השוק אנחנו נבדוק מה המחיר הממוצע של נכסים באזור, מה רמת האבטלה, הפשיעה, ההגירה, מה מחירי השכירות באזור. לאחר שביצענו ניתוח שוק והחלטנו שהשוק הזה מתאים לקריטריונים שלנו, נוכל להתחיל להציע הצעות על נכסים באזור. הצעה לרכישת נכס נקראת Bid, והמחיר שנציע עבור הנכס הוא מחיר שישתלם לנו להציע אחרי שביצענו ניתוח מדוקדק באינטרנט, ואחרי שהכנסנו את כל הנתונים למחשבון הכדאיות, ואחרי שהתייעצנו עם הברוקר שלנו לגבי המיקום, סוג הנכס והמחיר. הברוקר יעביר לנו מסמכי רכישה לחתימה, שבהם אנחנו נרשום את הסכום שאנחנו מציעים עבור הנכס, ובנוסף נצטרך לצרף מסמך שנקרא Proof of Funds. Proof of Funds זה מסמך שאתם מבקשים מהבנק שלכם, שמצהיר מה הסכום שיש לכם בבנק, ומראה את היכולת שלכם לשלם עבור הרכישה של הנכס. כמובן שאת המסמך הזה צריך לבקש באנגלית, ואת הסכומים בדולרים. מתחת לסרטון, יש לכם מספר דוגמאות לסוגים שונים של פרופופנס, לתאריך שכתוב על המסמך יש חשיבות. בדרך כלל, הבנק יסכים לקבל מסמך שהופק במהלך החודשיים עד שלושה האחרונים ולא יותר מזה. מכירה של נכס מעוקל זה בעצם מכרז, וההצעה הגבוהה ביותר היא הצעה שתזכה. לכן זה חשוב מאוד שנדע לבדוק כמו שצריך את מחיר השוק של הנכס, כדי שלא נציע הצעה גבוהה מדי. בהצעה עצמה, חשוב מאוד לציין שאנחנו רוכשים בקש, כי זה נותן לנו עדיפות על פני אמריקאים שצריכים לקחת הלוואה, מפני שההלוואה תעכב את הקנייה. אז שימו לב גם לנקודה הזו. בארצות הברית, תהליך כינוס הנכסים שונה מהתהליך בארץ. אם אתם מכירים את תהליך בארץ, אתם בטוח מכירים את תהליך ההתמחרות. מגיעים כמה קונים שהציעו מחיר על הנכס, יושבים במשרד של העורך דין, שהוא קונס הנכסים, ומתחילים להתווכח. זה אומר מחיר כזה, והשני מוסיף עוד אלף שקל, ושוב הראשון מעלה את המחיר. בקיצור, הליך לא יפה. בארצות הברית זה ממש לא ככה. הבנק בודק את כל ההצעות שנשלחו עד תאריך מסוים, וההצעה הגבוהה ביותר, היא הזוכה. אם יש הרבה מתמודדים על הנכס, הבנק ינסה לקבל מחיר טוב יותר, ולכן הוא יבקש מאיתנו לתת הצעה נוספת גבוהה יותר. כמובן שנוכל תמיד להישאר עם ההצעה המקורית שלנו, או להעלות את המחיר. באף שלב אנחנו לא נדע מה המחיר שהמתמודדים האחרים הציעו על הנכס. הצעה זו נקראת highest and best. והיא מוצעת בדרך כלל רק פעם אחת. אין הזדמנות שנייה. יש מקרים שנשלח הצעה ולאחר מכן נקבל הצעה נגדית מהבנק. ההצעה הנגדית נקראת קאונטר אופר. הגשנו הצעה על 50 אלף דולר וקיבלנו קאונטר אופר על 53 אלף דולר. זה אומר שהבנק לא קיבל את ההצעה שלנו אבל הוא יסכים לתת לנו את הנכס אם נסכים לשלם עליו אלף דולר. במידה וזכינו בנכס, הברוקר שלנו יעביר לנו את חוזה הרכישה חתום ומאושר על ידי הבנק. בשלב הזה נצטרך להעביר מקדמה על חשבון הרכישה. המקדמה נקראת EMD, Ernest Money Down. בדרך כלל מדובר בסכום של כאלף דולר, שמראה על רצינות מצד הקונה. במקביל, אנחנו מתחילים בבדיקות של הנכס. רכישה מבנק היא רכישה as is, זאת אומרת, כמו שהוא. בדרך כלל הבנק לא יבצע שום תיקון או שיפוץ על חשבונו, ולנו יהיו בערך עשרה ימים לבדוק את מצבו הפיזי של הנכס, לברר מה צריך לתקן ומהם עלויות השיפוץ. במידה ונגלה ליקויים חמורים בנכס, נוכל לבטל את הרכישה ולקבל בחזרה את המקדמה ששילמנו. במידה והחלטנו לבטל את הרכישה לאחר עשרה ימים, אנחנו לא נקבל את המקדמה. ישנם סוגים נוספים של מכירות של נכסים מעוקלים שנקראות הד. המכירות האלה מוצעות קודם כל עם משקיעים מקומיים, ורק אחרי 30 יום, הם נפתחים למשקיעים זרים.